זה כבר הפך להיות ריטואל. ישיבת ממשלה לילית שמסתיימת באמצע הלילה, ויכוחים בין השרים, והרבה החלטות שמשאירות את הציבור, כמו תמיד, מבולבל. רשימת ההגבלות ארוכה. סגר יוטל בסופי השבוע, החנויות והמסעדות נסגרו לחלוטין, בעקבות המחאה שונתה ההחלטה, מכוני הכושר והבריכות נעלו את שעריהם, וחופי הים גם הם יסגרו, אך רק מסוף השבוע הבא. אנחנו עושים כל מאמץ כדי להימנע מסגר כולל. אנחנו פועלים בקצב הקורונה, אין לנו הרבה ברירות. זה לא מצב רגיל, זה לא מצב שאנחנו יכולים לעשות את כל התהליכים האלה לאורך ימים, ולקוות שהכל בסדר. אז אמנם המצב לא רגיל, אבל ישיבת הממשלה הייתה שגרתית וחללה עוד עימותים בין השרים. שר החינוך גלנט אמר, אתם לא יכולים לקבל כעת החלטה לבטל מוסדות חינוך כבר מהיום. יש הורים שיש להם עבודה ביום ראשון. אתם מקבלים החלטות ללא נתונים. נתניהו אמר, אתם עיוורים? אנחנו הולכים לסגר מלא. חייבים לסגור בסוף השבוע את הים. דרעי אמר לי הבוקר שהים בסוף השבוע זה כמו קופסת סרדינים. ושוב אישור ההגבלות נעשה שלא בדרך המלך. רק כעת התבקשו השרים לגבש תוכנית לפתיחת המשק. הכנסת לא אישרה את המהלך, אז ההגבלות אושרו במתכונת של צווים לשעת חירום. אבל לפחות חידוש אחד נרשם, הישיבה הפעם התקיימה בזום. עדכונים לציבור נמסרו דרך הסטורי של אשת שר התיירות. זה נורמלי? כן? שבעלי בשכת ממשלה, בזום? רוצים שאני אשאר לדווח לכם? מה קורה? אני יכולה לספר לכם שסביר להניח שתקנות שנכנסות החל מיום ראשון. שעות לאחר הישיבה, נתניהו החליט לתקוף את הדרג המקצועי בשירות המדינה. בפוסט בפייסבוק ציין, בלתי נתפס שפקידים את הדרכים נגד החלטות שהתקבלו בממשלה ופועלים לסכל אותן. לא נקבל זאת, כתב נתניהו. הטענות נגד ראש אגף התקציבים באוצר קשות, ותגובת שר האוצר קץ רפה למדי. בינתיים, גם היום התקיימה הפגנת מחאה מול בית ראש הממשלה. אחד מהנוכחים במקום היה זמר מוקי, שפרסם לאחר מכן פוסט בפייסבוק בו כתב כי נתקל במקום במפגן שנאה שכוון לראש הממשלה, לכן עזב את המקום. בישיבה הלילה הבטיח מנדלבליט כי זכות ההפגנה תישמר למרות ההגבלות. נתניהו אמנם הקפיד לא לומר מילה על כך בדיון, אבל במעון הרשמי אפשר לנחש פחות מרוצים מהמהלך. כך לפחות סיכם בנו של ראש הממשלה, יאיר נתניהו. לשמאל תמיד יש אלימות. זה מההפגנות של הבולשיביקים ברוסיה. מי שעשו צעדות לבידים, לא נעים להגיד, זה הנאצים בשנות ה-30. ככה הם, את יודעת, צעדו מתחת לביתו של הנשיא, שכחתי את השם המלא שלו, אבל שבסוף אולץ בכוח למנות את היטלר לקנצלר. מה הם מנסים להגיד שהם אומרים שהם יעשו את אותו דבר על בית ראש הממשלה? חיות הטרף. אני...